עכשיו, אני רוצה לעשות מחווה לידיד שלי, משורר צעיר, בשם אופיר נוריאל, שהוציא עכשיו ספר מאוד יפה שקוראים לו גזר דין גוף, ספר נהדר, ואני בוחר לקרוא שיר שהוא מציג את אותו עניין בזווית אחרת. והוא מדבר, זה חבר שלו, ידיד שלו, והוא קורא לשיר של אופיר נוריאל, גזר דין גוף. זה השם. הפחד, השם השיר הוא הפחד. הפחד הכי גדול שלי הוא לאבד את הפנים שלך, שהם לאט לאט יטשטשו עד שימחקו לי לגמרי, ותהיה כמו טייס בטלוויזיה, צללית שחורה בלי פנים, או מורה שרושם על הלוח סימנים שאחר כך מוחקים אותה. אבל את מה שאתה רשמת לי על הלוח, שום מורה, תלמיד, ואפילו הזמן, בייחוד הזמן, לא יצליחו למחוק. השיר של אופיר, ספר יפה. עכשיו, דיברנו על ספרים ועל ספרייה, אז אני רוצה לספר לכם, לקרוא לכם רישום קטן, שקוראים לו בסלון של הוריי. מסודרים לפי צבע הכריכות, פערו הספרים של הוריי את הסלון. כתבי המצביא וכתבי הנביא של תנועת העבודה. כל כתבי הסופר, כל כתבי המשורר, בספריית עם עובד. את הרומנים של הוצאת מי מזרחי אפשר להחליף בספרייה. עכשיו, לפני שאני אגיד עוד משהו, אני רוצה להגיד איפה אביתר. הנה אביתר. אביתר הוא תלמיד שלי, אבל הוא לא שומע לי אף פעם, שום דבר. וכל פעם שאני מלמד תנ"ך הוא עוסק במשהו אחר. וכשהבאתי במקרה את הספר שלי, הוא פתח, התחיל לקרוא, ונתתי לו לקרוא, כן? והוא הגיע לשיר הזה ואומר, פרסומת סמויה, כן? לעם עובד. אבל האמת היא שהשיר הזה נכתב עוד לפני שעם עובד הוציאו. ואני רוצה בהזדמנות זאת להגיד תודה גדולה למיצה דרוי שנמצאת פה, העורכת של עם עובד. כי כשמדברים על עם עובד, רואים כל אחד את הדברים המכובדים, אבל בסך הכל זה אנשים שעומדים מאחורי זה. מיצה דרוי בחרה להוציא את הספר שלי, ומוציא מעט מאוד ספרים, ואני רוצה לקרוא לכם, כן, בשבוע הספר העברי, הוציא עיתון הארץ מוסף, יש לו מוסף ספרים, ושם נתנו לכל מיני יוצרים לבחור את הספר שזכה, אני אגיד את זה, זאת אומרת, להתייחסות ראויה במשך השנה, וספר שלא זכה והם ממליצים שלקחת אותו. עכשיו, אני רוצה להגיד לכם באמת שמה שקרה עם הספר זה בלתי רגיל. באמת, היה כיסוי בטלוויזיה על בית יהושע דיבר וברדיו, ואני עוד אדבר להזכיר, באמת אין, ושניים, סבינה לסק ולאה אלי, בחרו לשים את השיר, בחרו בשיר שלי בתור השיר שזכה לייצוג. באמת זכיתי באמת שממש עמוד שלהם שם עם תמונה וכו' הקדישו, וככה כתבה סבינה. אני קורא רק חלק אחד. כמה מעניין לקרוא ספר ביקורים של משורר לא צעיר. כמה מרענן לעיין בטקסטים העובדים של רפתן. כמה נוגע להשתתף בניסיונות של אב שקול לומר את מה שדומה כי אי אפשר ואפילו אסור. כמה משמח, זה בשביל ניצן, כמה משמח שהוצאת עם עובד ידעה להבחין בתגלית ולהוציא לאור את ספרו של המושבניק האנונימי גיורא פישר אחרי זה. אותה הוצאה מכובדת שספריה התנוססו מול עיני המשורר מילדותו הכפרית, כפי שמעיד השיר בסלון של הוריי. עכשיו אני רוצה, לא יודע כמה מכם בקיאים במה זה נקרא עריכה של שירה. זה לא עניין של סדר או דברים כאלה. כשאתה עובד מול עורך, אתה קורא מילה במילה, ועומד על כל מילה במילה.
ואני מוכרח לציין, אני יודע שאולי לא כל כך תבינו את זה, אבל גם כשאני כתבתי את השירים על השכול וכל זה, אני תפסתי מרחק מהם. זאת אומרת, החוויות הראשוניות הן שהרגשתי הן אמיתיות וכנות, אבל ברגע שניגשתי לכתוב את השיר, יצרתי מרחק, כי פשוט אתה לא יכול בתוך האש הזאת לכתוב את הדברים. ואני לא לקחתי בחשבון, ובשלב מסוים, עכשיו, ניצה התפקיד שלה זה לעבוד באמת על כל מילה ומילה, ולהגיד, פה לא נראה לי, פה תשמיד, פה תזה, ובשלב מסוים בקשר לזה היא אמרה לי, אני לא יודע אם היא זוכרת, אבל אני בן אדם. ואני פתאום הבנתי, זאת אומרת שאני בכלל, טוב, היא קראה את השירים וחוותה אותם, ולכן היה, זאת אומרת, הקושי שלה הוא היה פי 1000 גדול בלהגיד, תוציא את המילה הזאת להתייחס בהזמל מנתחים אל הדברים האלה. אז אני מאוד מאוד מודה לניסה שבחרה בספר שלי, ובזכות זה יש לו באמת, אני חושב, את התעודה הטובה. לפעמים, זאת אומרת, אפשר לבחור כל מיני נקודות התייחסות לחיים, אבל לפעמים באמת מאורע מהסוג הזה שאנחנו חווינו, פתאום נותן איזה מבט אירוני. ואני מוכרח להגיד לכם להיות פה בספרייה הזאת זה הדבר הכי אירוני שיכול להיות. שבועיים אחרי שמרום נפל, נתן לי מנשה סמירה שהיה אז מנהל בית הספר, מכתב שהיה אצלו, מכתב שמרום כתב לו. אני חושב שזה יותר מכל מעיד באמת על מי היה מרום. מי שלא יודע, פה הייתה חופשה גדולה, חופשת אורנים גדולה. ומרום כתב לו ככה למנשה שלום. לדעתי, כריתת החורשה על מנת לבנות עליה עוד אולם הייתה טעות. משום שיש לדעתי צורך בעצים יותר מבניינים. אולם יחד עם זאת, אני בטוח שלך ולהנהלה היו שיקולים משלכם, ולכן אני חושב שלמרות שאין לבכות על חלב שנשפך, אפשר לתקן את הנזק ולשתול עצים חדשים. לכן אני מציע לקנות את אותו מספר של עצים שנכרת ולשתול אותם ברחבי בית הספר. כשתקנה את העצים, אני אשמח לעזור לך לסדר אותם, לארגן אותם וגם לשתול אותם. ותודה מרום פישר מבית 4. ב' אני ממליץ שלא לשתול אורנים, כי היום ידוע שחורשות האורנים שהובאו מאירופה מזיקים לקרקע בארץ ישראל שלא מתאימה להם. עדיף לקנות עצים אחורים. מה אני אגיד לכם? אנחנו יושבים פה באולם שנבנה, וידינו יש בית יד לבנים, ומאחורה יש עצים חורשה לזכר הבנים, ודרך העולם. הכחול באוויר ילך ויחביר אחרי זה מעוות לא יתקון וטוב לא ישכון אחרי זה מעוות לא יתקון וטוב לא ישכון אחרי זה מה שהיה הוא לא שיהיה אחרי זה דבר לא יכסה את החור בחזה אחרי זה דבר לא יכסה את החור בחזה אחרי זה אחרי זה
אחרי זה אחרי זה מה שהיה הוא לא שיהיה אחרי זה דבר לא יכסה את החור בחזה אחרי זה דבר לא יכסה את החור בחזה אחרי זה אני מתאר לעצמי שחלק מכם, גם הצעירים, גם הגבוהים, זוכרים את הסדרה בטלוויזיה נילס הולגרסון ואקה, מנהיגת ארזי עבר. עוד פעם אני חוזר לאותו דבר, כיצד החיים בעצם שקורה מאורע מהסוג הזה, ההסתכלות על אחורה ועל קדימה משתנה. אני רוצה לקרוא לכם את השיר סיפור ילדים, שבאמת פעם אחת אני זוכר שראיתי וצחקתי את יאיר ואת מירום רצים ופתאום עברו חסידות, אבל הם חשבו שזה ארזי עבר. וצועקים, אקה תקחי אותי, אקה תקחי אותי. סיפור ילדים. על גבעה קטנה בסוף השביל, ילדיי רודפים פרפרים. להקת ציפורים מפלחת בחץ רקיע צלול. קחו אותי, ארזי עבר, צועקים הילדים למרום. כמו שלקחתם בספר אתמול את נילס לערי הצפון. כעבור 20 שנה אעמוד על אותה גבעה ועדה, ומי יקנו הפרפרים, ומי נשקו נוטפי צוף, מי נסע עם ארזי עבר, ולא שב מערי הצפון. השיר הבא, שכנראה תלחינה, הוא תמונת בספורט. זו בעצם במקור התמונה המוגדרת פה היא תמונת פספורט של שני ושל מירום, שני החברה של מירום, ברחו מבית הספר ונדחקו שניהם לאיזה מין בודקה כזה, קופת צילום אני קורא לזה, והצלמו שניהם שם. אחר כך אנחנו הגדלנו את התמונה, כמובן לא בגודל כזה, ונמצאת אצלנו בסלון על השולחן. דורית, זאת התמונה שהיא מחזיקה. ואני כתבתי על זה שיר שתכף נשמעו את עירית שעות, קוראים לו תמונת פספורט. נדחקו שניהם לתוך קובת צילום אוטומטי לתחנה המרכזית של תל אביב. ברחו מבית הספר בכפר אל העיר הגדולה. היא בת 16, כמו בשירים, ולפני צבא, כמו בבלדות. הניחה ראשה על כתפו של הנער היפה מכולם, חייך ניחכו, נבוך מאושר. חשבו שהצליחו לסדר את העולם. אני מביט בצילום המוגדל וצועק, ברח! אבל מי לפני צבא, כמו בבלדות. נדחקו שניהם לתוך קובת צילום אוטומטי בתחנה המרכזית של תל אביב. ברחו מבית הספר בכפר